שלום, בוקר טוב ביום חורפי זה. אני ענת פנסו, ראש היחידה הבינתחומית באשלים, ואני שמחה לפתוח את סמינר רשת מספר 3 שלנו, שיעסוק בנושא של שותפויות. הנושא של שותפויות הוא נושא מרכזי באשלים, קודם כל משום שהאשלים עצמה היא שותפות, שותפות בין ממשלת ישראל לבין ג'וינט ישראל, ולכן אחד הדברים הבסיסיים באשלים הוא לחזק ולעודד שותפויות בשדה החברתי. חלק גדול מהתוכניות באשלים הם פרי פיתוח ויוזמה של שותפויות בין משרדיות, והן מבוצעות בשותפות ברמת השטח עם רשויות מקומיות, עם עמותות וגופים מקצועיים, ואפילו עם תושבים ובעלי עניין, מה שנקרא אולי לקוחות. לכן הנושא הזה, שכמובן מדובר הרבה מאוד בשנים האחרונות, חשוב לנו מאוד, ואנחנו לא מפסיקים ללמוד ולחקור אותו עוד. ואני שמחה מאוד שיושב איתנו כאן עמרי גפן, הוא יו"ר קבוצת גבים, והוא מומחה בינלאומי בנושא של שותפויות בעולם המורכב שאנחנו חיים בו. קצת על איך סמינר רשת הזה התנהל. עמרי מיד יתחיל את ההרצאה, הוא ירצה 20 דקות. בזמן הזה אני מזמינה אתכם לשלוח לנו בצ'אט שאלות, רעיונות, הערות, כל דבר שאתם רואים לנכון. רק בבקשה, אל תשכחו לכתוב מי אתם, מה התפקיד שלכם ומאיפה אתם. זה יעזור לנו ככה קצת להכיר אתכם על דפי הצ'אט. אחרי 20 דקות אנחנו נעשה הפסקה, נעלה כמה שאלות ועמרי יענה עליהן. נמשיך את ההרצאה ושוב נסיים בכמה שאלות נוספות. אז עמרי, בוקר טוב לך ונתחיל. בוקר טוב, תודה ענת. מאחר ומרבית המאזינים, עד כמה שאני מבין, מהעולמות החברתיים, קהילתיים, חינוכיים, אני רוצה במעט זמן שיש לנו דווקא להרחיב את היריעה ולגעת גם בעולמות עסקיים וארגונים, בהנחה שכל אחד מכם ידע בצורה טובה ביותר להתאים את הדברים לעולם שלו, וניגע כמובן גם במרחבים החברתיים. כשאנחנו מדברים על השותפויות, בעצם אין מילה מתאימה בעברית, כי אני אציג כאן איזושהי תפיסה שהיא תחת ההגדרה של collaboration, ואין מונח מתאים. שותפות זה partnership, שיתוף פעולה זה cooperation. ל-collaboration אין מילה מתאימה, ולכן אני מדי פעם משתמש במונח הזה, עד שיום אחד נמציא את המונח המתאים בעברית. ואני רוצה להתחיל ולהציג את המשמעות של collaboration, או שיתוף פעולה, או שותפות, גם בהיבט של התוצר שמתקבל בסוף התהליך. ואני אביא כאן את הדוגמה שהיא אחת הקלאסיקות בהיבט הזה, זו דוגמה של פיתוח טכנולוגי שהתחיל ב-2001. אני מראה כרגע מוצר שהוא נגן שמע שפותח על ידי סוני, שלהערכתי אף אחד מכם לא מכיר אותו, לא פגש אותו, לא רכש אותו. המוצר הזה נקרא קונקט, כשהסיפור שלו הוא שבשנת 2001 חברת סוני, תחילת שנת 2001 חברת סוני החליטה לפתח את נגן השמע העתידי, נכנסו לתהליך פיתוח שהסתיים בשנת 2004. מול זה יש את האייפוד שאני חושב שכולנו מכירים, חלקנו רכשנו או הילדים שלנו, הוא מוכר לכולם. מה הסיפור שם? אותו דבר, תחילת שנת 2001 חברת אפל החליטה להיכנס לתהליך פיתוח של נגן השמע העתידי, סיימה תהליך הפיתוח בסוף שנת 2001, אוקיי? סוני סיימו בסוף שנת, במהלך שנת 2004, ואפל סיימה את זה בתוך פחות משנה. עכשיו בואו רגע אחד נסתכל על התהליך, כי התוצאה ברורה לנו, והתוצאה הובילה לזה שאפל היו שם כמה שנים קודם בשוק יחסית לסוני, וזה היה אחד הפרמטרים או אחת הסיבות המרכזיות להצלחה שלהם, לעומת אי הצלחה של אותו נגן שנקרא קונקט. תראו מה מתארים האנליסטים שבחנו את התהליך ודיווחו עליו. אחד הכתבים מדבר על תהליך הפיתוח בסוני, מדבר על זה שמערכת היחסים בין אנשי התוכנה של סוני, בין קבוצת קינומה ביפן, הידרדרו עד כדי כך שצוות ביפן נאלץ לשמש כגורם מתווך בין שני המחנות. אנחנו מדברים על שני מחנות, אנחנו מדברים על מאבק שנוצר שהיה כבר צריך גורם שלישי, משהו שמוכר לנו בתהליכי עבודה כאלה ואחרים.
יש לנו כאן ציטוט נוסף. סוני עודדה לאורך שנים תרבות ארגונית תחרותית מאוד, שבה מהנדסים חונכו לבלום אחרים ולא לעבוד ביחד. גם התרבות המקומית, במקרה הזה תרבות ארגונית של ארגון, של חברה, או תרבות ארגונית שאנחנו מכירים, של רשות מקומית, של רשות אזורית, של קהילה מסוים, של משרד ממשלתי מסוים, לדברים האלה יש השפעה אדירה על התהליך. התהליך הזה בסוני, במקום לקחת שנה, שנתיים, לקח 4 שנים, הם הגיעו לשוק מאוד מאוד מאוחר. מה התהליך שהתרחש באפל במקביל, וגרם לתהליך להיות מאוד מאוד קצר וממוקד? תראו את הציטוט שהביאו אנליסטים, שאמר מנהל בכיר באפל באותה תקופה. זה היה פרויקט צוותי מדהים, לא היו גבולות, אנשי התוכנה, אנשי הקושחה, אנשי החומרה, כולם עבדו ביחד. זו הייתה חוויה מדהימה. אנחנו מדברים כאן על תהליך של שיתוף פעולה, של collaboration, של שילוביות, לא משנה איך נגדיר אותו, שלמעשה אפשר תוצאה הרבה יותר טובה במקרה הזה, יחסית לתוצאה הרבה פחות טובה במקרה אחר, ותוצאה אנחנו מדברים פה על טיימינג, וגם כמובן המוצר עצמו. זאת אומרת, מה שקורה בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות, בעולם העסקי, בעולמות ארגוניים, וגם במרחבים אחרים, זה שמתחילים להבין שיש הבדל, שיש קשר מאוד משמעותי בין התהליך ובין התוצאה. מנהלים בכירים הרבה מאוד שנים אומרים, בואו נבחן את זה במבחן התוצאה, והיום הם מבינים שצריך לבחון את הדברים גם במבחן התהליך, ולהסתכל אחרת על התהליך, ונחבר את הדברים גם ל-collaboration כמובן, לשותפויות, לשיתוף פעולה. אנחנו חקרנו בגבים, בקבוצת גבים, בשנים האחרונות את הנושא הזה של שיתוף פעולה, של שותפויות, של collaboration, וגילינו כמה דברים מאוד מאוד מעניינים. אבל אני אתחיל דווקא מלומר שזה לא משהו שהמצאנו עכשיו, אוקיי? העולם לא המציא את זה בשנים האחרונות, זה היה מקדמת דנא, מרגע שבני אדם נדרשו לעבוד ביחד כדי להגדיל את הערך עבורם. והדוגמה אולי הראשונה שאנחנו יכולים להביא כתיעוד מוחשי, דווקא נמצאת במדבריות שלנו, בנגב, בסיני, גם קצת בחצי האי ערב, זה נקרא עפיפון. טייסים, מלחמת העולם הראשונה, גילו את זה פעם ראשונה, כאשר אנחנו מדברים על תצורה שאתם יכולים לראות בצילום הזה של עיגול, וממנו שני קווים ארוכים שיוצאים, שכל אחד מהם נמשך על פני כמה מאות מטרים, חומת אבנים נמוכה שאנשים בנו. אנחנו מדברים על תופעה שהיא סדר גודל של 6,000-8,000 שנים אחורה מהיום. והרעיון היה שאותה קבוצת ציידים רודפת אחרי עדר של צבעים, יעלים, אנטילופות, כאשר החיות עצמן במנוסה מעדיפות לא לדלג מעל גדר אבנים, ולאט לאט הולכות ומתכנסות במשפח הזה לתוך העיגול. כשהן מגיעות לעיגול יש להם שם מצור קטן של מטר שנופלות לתוכו, עם עיגול אבנים מסביב, שוברות רגל, הציידים האחרים מאותה קבוצת ציידים קמים, יורים את חץ הצור משוך ברעל, ולמעשה קבוצה גדולה של אנשים מייצרת ערך יותר גבוה עבור אותם אנשים, אוקיי? הם בעצם משיגים יותר ממה שכל אחד או כל משפחה זקוקה לעצמה, ובדרך הזו הם משיגים יותר. זה מופע ראשון של שיתוף פעולה בקנה מידה יותר גדול מאשר אחד מול אחד, ולעומת זאת מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות זו האצה אדירה של שיתופי פעולה ושותפויות בהרבה הרבה מאוד מערכות. ובואו נסתכל ונראה מספר מישורים שחלקם אנחנו מכירים כאזרחים, ומספר תחומי חיים, וזה רק חלק מהעירייה. אבל מה שקורה כאן זה באמת מהפך מאוד מאוד דרסטי, מאוד מאוד מהיר, שמשפיע עלינו בכל מרחבי החיים. חברות הייטק, חברות פיתוח כמו IBM ו-HP, פותחות את הממשקי משתמש, פותחות את הפיתוח הטכנולוגי שלהם, את אותם מקומות שנחשבים הרבה מאוד פעמים כליבה המקצועית, הסגורה, הסודית ביותר, פותחות בפני מפתחים. עכשיו, הן לא עושות את זה ממקום פילנטרופי, עושות את זה ממקום שהן מבינות שזה יכול לייצר להם ערך יותר גבוה. זה מה שנקרא Open Source Production, זה סוג מאוד מסוים של שיתוף פעולה או שיתוף קהל או מעגל גדול יותר של אנשים. משהו שהוא לעתים קרובות אנטיתזה לתרבות הארגונית של אותם ארגונים. התחום הנוסף שהוא מוחשי לנו או לילדים שלנו זה התחום של file share. אני יושב כאן, מישהו אחר יושב באוסטרליה, מישהו אחר בארצות הברית, ואנחנו בעצם משתפים פעולה על מנת לייצר עבורנו ערך יותר גבוה בשיתוף קבצים ובהקשרים דומים ואחרים, תחום שהולך ומתפתח משנה לשנה.
תחום גם שדווקא עם המשבר הכלכלי העולמי מקבל תעודה ותאוצה אדירים, זה התחום של, של צרכנות שיתופית, collaborative consumption. כאשר לדוגמה באירופה, הופך להיות יותר ויותר שכיח, הנושא של carpool. אנחנו, מספר אנשים או מספר משפחות, משתפים פעולה סביב רכב אחד, כל שבוע בונים את תוכנית העבודה השבועית, אנחנו חולקים אותו רכב, חוסכים לעצמנו הרבה מאוד כספים. Waze, היום בכותרות, אבל מרביתנו משתמשים ב-Waze כבר תקופה. מה ה-Waze למעשה? זה סוג של שיתוף פעולה ביני ובין אדם אחר שנמצא במיקום אחר, על מנת לטייב לנו, לייצר ערך יותר גבוה, בהגעה מנקודה אחת לנקודה שנייה, בשיתוף במידע. גם זה סוג של שיתוף פעולה שהולך ומתפתח יותר ויותר בשנים האחרונות. העולם המודיעיני, כדוגמה מרתקת, אפשר להביא כאן את הדוגמה העצובה שכולנו מכירים, של אירועי 9-11, אירועי תאומים בארצות הברית, כאשר ועדת החקירה של אותם אירועים אמרה חד משמעית, המידע היה קיים. יש 16 ארגוני ביון אמריקאים, אם מחברים את המידע שהיה בכל המקומות, ניתן היה למנוע את אותם אירועים טרגיים. וראש ועדת החקירה כתב בדוח דבר מדהים, הוא אמר, זה כמו חולה שמגיע לבית חולים, מטפלים בו 16 צוותים רפואיים שונים, אוקיי? כאשר אין אדם אחד, אין גורם אחד שמתכלל בין כולם ומייצר מעבר של מידע מאחד לשני. אז אחד הדברים שהם יצרו לאחר אירועי 9-11 זה מאגר מידע משותף שנקרא אינטליפדיה, מזכיר או מבוסס על הרעיון של ויקיפדיה, כאשר אנשים שהם עם סיווג מתאים, מורשה משתמש, נכנסים לשם מכל ארגוני הביון, כולם שותפים שווים באותו מאגר, והמאגר הזה מטפל בהרבה מאוד דברים שקודם לכן נפלו בגלל היעדר של תקשורת והיעדר של מובנות וסיסטמה מובנית ומוגדרת בשיתופי הפעולה בין אותם ארגונים. אלה דוגמאות לחלק מהתחומים של תהליך מאוד מאוד אינטנסיבי, מאוד דרסטי שמתרחש, שבעצם אנחנו יכולים לראות אותו בעוד היבטים. אני אתן דוגמה או שתיים נוספות. חברת IBM עושה כל 4 שנים סקר של מנכ"לים בכל העולם. כאשר אנחנו מדברים על מנכ"לים לא של IBM אלא של גופים אחרים, הסקר האחרון ב-2012 מסדר גודל של 60 ומשהו מדינות, הם ראיינו 1,709 מנכ"לים ברחבי העולם, בתעשיות שונות. זה בסדר? ממשיכים? אוקיי. ראיינו, ותראו, אחת התוצאות המרתקות, אני לא מביא דברים נוספים מתוך הסקר, זה שמתוך 1,709 מנכ"לים, 69% אומרים את הדבר הבא, על מנת לייצר צמיחה עסקית, אנחנו חייבים לבנות collaboration גם בחוץ וגם בפנים, אוקיי? גם בתוך המערכות שלנו, שגורמים שונים, אנשים שונים ידעו לעבוד ביחד, אבל גם עם גורמים אחרים, גם מהתעשייה שלנו וגם ממקומות אחרים. זו צמיחה של 25% יחסית לאותו סקר שנערך 4 שנים אחורה. כאשר, וזה הפרמטר או הנתון או הגורם המרכזי שאותם מנכ"לים מצביעים עליו כתנאי לצמיחה. זאת אמירה מאוד מאוד חדה, מאוד מאוד משמעותית. אנחנו רואים את זה בעוד ארגונים. אינטל, גוף תחרותי בשנתיים האחרונות, הם הגדירו שהם עוברים מהפכה בתרבות הארגונית שלהם לכיוון של collaboration בין הקבוצות השונות, בין האתרים השונים. מודעה שיצאה באינטרנט לפני פחות מחודשיים לגבי מייקרוסופט. מנכ"ל מייקרוסופט הגדיר שמייקרוסופט חייבת לבצע שינוי בתרבות הארגונית ולבנות הרבה יותר שיתוף פעולה ושותפות בין הגורמים השונים בתוך מייקרוסופט, מתוך הבנה שזה לא משהו שהוא nice to have אלא משהו שהוא must היום בעולם כולו, וזה השינוי המשמעותי בנרטיב. אוקיי? פה אני משלים את החלק הראשון, כאשר אמירה מאוד מאוד ברורה כאן היא שמה שהיה בעבר ברמת ההמלצה, אוקיי, נשתף פעולה, נבנה שותפות, זה נחמד, זה הכל טוב ויפה. היום, בשנים האחרונות, ברור שזה משהו ברמה שהוא א', נדרשת כהישרדות, ב', נדרשת כתנאי לכל התפתחות ולכל צמיחה. בגלל משאבים מוגבלים, בגלל מורכבות אדירה שיש בעולם, בגלל הרבה מאוד שינויים, בגלל טכנולוגיה שכבר מייצרת לנו ווב 2, ווב 3, העולם משתנה, ובשינוי הזה אחד המענים הקריטיים ביותר, המשמעותיים ביותר, זה הבנה שקולבריישן הוא כבר משהו שהוא באמת בליבה ולא משהו שהוא כסייד אפקט או משהו שאפשר להתייחס אליו כמומלץ לא מומלץ. ואת זה מנהלים והרבה מאוד מערכות והרבה מאוד ארגונים מבינים.
מה שעדיין לא יודעים לעשות, ופה האתגר בשנים הקרובות, זה איך. את מה אנחנו מבינים, למה זה נדרש שאנחנו מבינים היום, וזה בקונצנזוס בהרבה מאוד מערכות, כולל מערכות חינוכיות וחברתיות. היום מערכת חינוכית, מנהל בית ספר מבין שההורים הם כבר לא יכולים לעבוד משהו שהוא בצד, אוקיי? או שאני יכול לשחק אותו בצורה כזו או אחרת, הם שותפים, הם חייבים להיות בשיתוף פעולה עם המעגל הזה. היום ראש עיר מבין שהוא חייב לבנות שיתופי פעולה בין הגורמים השונים, ואנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מקומות. עדיין לא יודעים איך לעשות את זה באופן שהוא סיסטמטי, באופן שהוא מדויק, ויש הרבה מאוד כשלים בדרך. אחד הדברים המדהימים, שאנחנו רואים אנשים מאוד מאוד מנוסים, מאוד יצירתיים, אינטליגנטים, חכמים, טובים, ממקום טוב ויפה, לא מצליחים לבנות שיתופי פעולה בצורה טובה. ולעיתים מאוד קרובות, הם פותרים את עצמם בדרך שבה בעצם ואומרת, אני רוצה, אבל הם לא רוצים, הבעיה אצלם, אוקיי? הם לא משתפים פעולה בגלל האדם הזה והזה, בגלל שהארגון הוא כזה וכזה, ואנחנו שוב מייצרים את המצב הזה של שני מחנות, של הם ואנחנו, של אנחנו רוצים והם לא רוצים, וזה יכול להיות החל מהרמה של המערכת המשפחתית, הקהילתית, וכמובן ברמות בינלאומיות, שאנחנו יכולים לראות את זה בכל מיני הקשרים. הכשלים המרכזיים הם קשורים אחד לזה שאותה סיסמה או אמירה שאני שומע בהרבה מאוד מקומות באוניברסיטה, במשרד ראש הממשלה, בעוד ועוד מקומות, win-win, win-win situation, זו אמירה שהופכת להיות לעתים מאוד קרובות קלישאה, כי אנשים מצהירים אותה ומאוד מאוד קשה להם לממש אותה. אנחנו מתקשים לראות את זה מוטמע בהרבה מאוד מערכות ותהליכים. תראו את הציטוט שיש כאן, שמעתי אותו ממישהו בכיר באחת המערכות. Never play cat and mouse when you're a mouse. מה המשמעות של זה? שכשאני חזק, אני לא אשחק win-win. כשאני חלש, אני כן אשחק win-win. בריאה ארוכת טווח, בריאה של מערכות יחסים עם תלות הדדית ואינטראקציה ברמה גבוהה ומורכבת, זאת אמירה שהיא בעצם אי-הבנה של הרעיון הזה של win-win. אוקיי? אז זה דוגמה, וזה משהו שאנחנו פוגשים בהרבה מאוד מערכות. לא באמת יודעים לממש את זה, גם אם יודעים להצהיר את זה, עדיין המימוש רחוק ובעייתי. דבר נוסף, שמכשיל הרבה מערכות וארגונים, זו הנחה שיהיה בסדר. בואו נתחיל לעבוד על פרויקט מסוים, נתחיל בתהליך מסוים, בואו חברנו עכשיו לדרך, אנחנו לא עוצרים ומבנים את זה, לא ברמה של האינטראקציה בין האנשים שמובילים את התהליכים, לא ברמה של הגדרה מאוד מאוד ברורה של יעדים, הבנה של הצרכים של הגורמים השונים, כל החיבורים הנדרשים כאן, הבנייה של מנגנון לניהול קונפליקטים, הרי קונפליקטים יעלו, חלק מהתהליך זה אנושי, אנחנו מתעלמים מזה ונכנסים אל איזשהו תהליך שאנחנו מניחים שיהיה בסדר, זו הנחה מסוכנת, okay? כי בדרך כלל היא פוגשת אותנו בשלב מאוחר יותר, באופן שאנחנו מאוד מתקשים לנהל אותו בצורה אפקטיבית. וזה מכשיל הרבה מאוד שיתופי פעולה. דרך אגב, מהעולם של העולם העסקי, מזוגים בינלאומיים, בין ארגונים שונים, הנתון הסטטיסטי לאורך השנים מדבר על זה ש-70% מהמזוגים הבינלאומיים נכשלים. נכשלים. הרבה מאוד בגלל איזושהי הנחה שאומרת, יהיה בסדר, אז אנחנו עושים איזושהי סינרגיה של מערכות מחשוב, מערכות מידע, אנחנו מבנים נהלים כאלה ואחרים, לא עובדים על החיבור בצורה מדויקת, ובמקום הזה אנחנו מכשילים הרבה מאוד תהליכים ושיתופי פעולה ושותפויות. דבר נוסף שמכשיל בהרבה מאוד מקומות, אני מבקש הודעה מהנהלה, יש הצ'אט תקין כרגע, אנחנו מזמינים אתכם להעלות הודעות בצ'אט ונחזור מהפרסומות להמשך. עניין נוסף, וזה נוגע להרבה מאוד מקומות שבהם לבחירים יש השפעה, וזה כמובן רלוונטי למרחב החינוכי, קהילתי, חברתי. לא, הרעיון הזה שאני כבחיר מול בחיר אחר יכולים להיות בברוגז, או בסוג של היעדר אינטראקציה, או אפילו בקונפליקט, והנחה שבשטח הדברים יעבדו בצורה נכונה, היא הנחה הזויה, ואני שומע אותה מבחירים. אוקיי? המשפט הציטוט האפריקאי הזה שיש כאן הוא מקסים, כשהפילים רבים אז העשב סובל. זה תמיד משפיע, זה תמיד מחלחל כלפי מטה. בדוגמה האישית, במנהיגות, בהרבה מאוד היבטים, ולכן החיבור בין המנהיגים, הפורמליים הלא פורמליים, הוא קריטי, הוא משמעותי, הוא מהווה מנוף אדיר לשיתופי פעולה ולתהליכים שגם מחלחלים כלפי מטה.
עוד היבט שהוא מאוד משמעותי, ואני גם מרחיב עליו בהמשך, כל נושא של תקשורת, של אינטראקציה, של מערכות יחסים, של אמון. אני מגלה לאורך השנים מתוך העשייה בשטח שכנראה אין דבר שהוא שווה ערך בעוצמתו להיבט של אמון כמנוף לחיזוק שותפויות ושיתופי פעולה, או כבלם מקיום, מהטמעה, מהצלחה של שותפויות ושיתופי פעולה. ומצד שני, אמון זה משהו שאנחנו, מאוד קשה לנו להגדיר אותו בצורה מדויקת. הרבה מאוד אנשים באים ואומרים, אמון זה משהו שנבנה לאורך זמן, מתוך עבודה משותפת, אנחנו לא יכולים לבנות אותו באופן ממוקד, מובנה מלאכותי. אני חושב אחרת. מתוך הניסיון אני רואה אנשים, מקומות, ארגונים שאנחנו צריכים לבנות את האמון באופן מאוד סיסטמטי, מההתחלה, באופן כזה שגם מאפשר לנו להתמודד עם משברים בהמשך. כל נושא של בניית תקשורת ואמון הוא קריטי, הוא אולי הפרמטר המרכזי והמשמעותי ביותר בהצלחה ואי הצלחה של שותפות ושיתופי פעולה. בואו נראה כאן דוגמה או שתיים, קצת להמחיש את זה ולתת את זה בחצי חיוך, אבל תראו כמה זה חזק גם בחיים. המשמעות כאן שאנחנו לעתים מאוד ממוקדים בעשייה, במשימה, ומפספסים את החשיבות של המקום האנושי, האינטראקציה, וכולנו רגישים, אוקיי? יכול להיות מישהו שהוא מאוד בכיר, מאוד מנוסה, מאוד ותיק, ועדיין נגענו באיזושהי נקודה שהיא אישית, או פספסנו משהו במקום הזה, זה נצרב ונרשם בבטן. ואחר כך אנחנו נבוא ונצפה לשיתוף פעולה ברמה גבוהה ונתפלא שאנחנו לא מקבלים אותו. גם אם הדברים לא נאמרים ולא מוצרים, עדיין הם משפיעים. בנושא של אינטראקציה אנחנו עושים המון המון טעויות. עוד דוגמה חביבה לעניין הזה זה גם ההיבט הזה של, שהרבה פעמים שמים אותו תחת הכותרת של אגו, אבל כולנו עם אגו, כולנו חשוב לנו להיות צודקים, חשוב לנו להתאפס באופן מסוים גם כלפי חוץ. הדוגמה הקרובה היא מראת העניין הזה של להיות צודק, והרבה פעמים כנראה שלא ממש ממש חשוב גם להיות צודק. בוא נראה את זה. I figure 75% to you, Papa, and 25% divided between the five of us, Yida, Crowbar, myself, Tom, and the baby. That makes 5% for each one of us. Billy, you're cheating yourself. If there's 25% divided among the five of you, that's 14% apiece. Oh, no, listen, Pa. I wouldn't cheat you. You know I wouldn't. Now, look here. I'll show you. Let me rub this out here. And now, 25 divided by 5 is 5. You see, 5 won't win a 2, will it? No. But 5 goes into 25 5 times, you see? No, you're wrong, Billy. Now, I'm pretty good mathematician. Now, 5 into 25, 5 won't go into 2, will it? No. But 5 goes into 5 once. Now, we didn't use the 2 before, so we bring it down here. Now, 5 into 20 goes 4 times. There you are. 5 into 25, 14. Oh, look, Pop. Let me prove it to you now by multiplication. 5 times 5. 5 plus 5 is 25. Well, I'm surprised you're learning. Huh? I'm surprised that you're learning. Now I'll show you. 5 times 14 is 25. 5 times 4 is 20. 5 times 1 is 5. 25. That's it. No, no. Look, Ma. Look, you're wrong there because I'll prove it to you. We'll put down 5 14s here. 14, 14, 14. There. Now, I'll prove it to you by addition that 5 14s is not 25. 4, 8. 12,
חשוב לנו להיות צודקים, והדברים הקטנים האלה לפעמים הם באמת הרסניים לשותפויות שיתופי פעולה, ואנחנו רואים לא מעט תהליכים שנתקעים במקום הזה. לסיים את החלק הזה ונצא לשאלות שמצטברות. אנחנו בעצם מדברים על אחד הדברים המהותיים, זה שבלא מעט מקומות כשרואים את התקיעות בשיתוף פעולה ובשותפות, אנחנו לא מזהים בצורה מדויקת ממה נובעת התקיעות, ולעיתים קרובות הפתרונות שם הם לא נכונים. ושוב, אני אומר, אלמנט מאוד חזק של לראות את הצד האחר כמי שאשם וכמי שמוביל לדברים. אלמנט מאוד משמעותי כאן זה שאנחנו באים עם איזושהי ידיעה. אנחנו יודעים מה נכון, אנחנו יודעים מה הדרך הנכונה, אנחנו יודעים איך לעשות את זה, אנחנו יודעים גם לעתים מה אחר חושב צריך בלי בכך לבדוק איתו, עד רמה של לעתים חטא היוהרה. וכשאנחנו באים בגישה הזו, אנחנו נפספס הרבה מאוד. התנאי הבסיסי ביותר, ופה אני כבר מתחיל לתת את המענים לגבי איך לעשות את זה, הוא לבוא מגישה שאומרת, לא כל הידע אצלי, אני לא מבין הכל, אני לא יודע הכל. החיבור הוא זה שמייצר גם תשובות משותפות, ולכן המיינדסט, הגישה שאני בא באידיה ובלמידה, היא תנאי מאוד מאוד משמעותי ומרכזי בכלל לבנות שותפויות ושיתופי פעולה. טוב, בואו נעבור לכמה שאלות. שאלה ששואלת אותנו לימור מאקו, אומרת ששותפויות עושים אנשים. ומה עושים כשהאנשים לא נחמדים ולא נעים לעבוד איתם? אז זה נכון וטוב, חייבים לעשות שותפות, אבל זה מבאס. מה לעשות? האנשים שם. אין לנו ברירה, זה נכון. עכשיו, אני חושב שזה מתחבר בדיוק לנקודה האחרונה שהעליתי וגם לנושא של האינטראקציה. זה להבין שככל שנשתמש בכלים יותר מדויקים לניהול האינטראקציה, אנחנו יכולים אולי לטייב אותה. וגם מול אנשים שאנחנו תופסים אותם כלא נעימים או שהאינטראקציה לא נעימה, אנחנו לא יכולים לשנות אנשים. אני גם לא יודע אם מטפלים ובטיפול פסיכואנליטי של 10 שנים ישנו אנשים, לא בטוח. אבל אנחנו כן יודעים לשנות אינטראקציות, ויש כלים לשינוי של אינטראקציות, ליותר שליטה, ליותר ניהול. אדם שמנהל שותפות ומנהל שיתוף פעולה, חייב להיות מומחה בניהול אינטראקציות. הרי בסופו של דבר, מה זה שותפות? זה אינטראקציה ועוד אינטראקציה ועוד אינטראקציה, זה דיון וישיבה ומייל וטלפון. זה בסופו של דבר שוזר את השותפות כולה. לכן אני חייב להיות בשליטה מאוד מאוד גבוהה, לא שליטה בפתרונות. אם אני בא בלמידה, אלא שליטה בתהליך ושליטה בניואנסים ובהבנה ולבנות את זה למקום החיובי. כי כל כשל תקשורתי קטן יכול להפיל אותם. זה אחד. דבר נוסף, זה לבוא ממקום שהוא פחות שיפוטי. מרביתנו מגיעים למפגש עם אנשים אחרים ממקום שיפוטי. ככה נולדנו, ככה גדלנו, ככה התחנכנו, זאת התרבות שלנו. השיפוטיות לא מאפשרת לי לבנות שיתוף פעולה ברמה מאוד גבוהה. זה יכול להיות בכל המערכות, כולל המערכות האינטימיות שלנו וכולל גם מערכות בינלאומיות ובין תרבותיות. אני חייב לבוא מגישה שאומרת, יש לאדם השני או לארגון האחר את האינטרסים שלו, את הצרכים שלו, את התפיסה שלו, את התרבות שלו, שלהם, כל זה לגיטימי. אני לוקח את זה בחשבון, מנסה שהם יקחו בחשבון גם את המקום שאני בא ממנו, ואז אנחנו מייצרים את החיבור. יש אחד הדברים היפים, אני לא פסיכולוג, אבל מהפסיכולוגיה החברתית, מה שנקרא הטיית היחוס. הטיית היחוס אומרת שהתנהגות שלי היא תוצאה של שני דברים, של האישיות שלי ושל הסיטואציה. עכשיו, כשאני בא לבחון את ההתנהגות של השלילית לתוך העניין שלי, על מה אני אשם את הדגש? על הסיטואציה. כשאני בא לבחון את ההתנהגות השלילית של האחר, על מה אני אשם את הדגש? עליו, על האישיות שלו. כשאני מבין אפילו את התובנה הפשוטה הזאת, אני מתחיל להבין שאין לי מה להיות שיפוטי כלפי אחרים, וזה משחרר משהו, וגם אדם פחות נעים אני יכול לעבוד איתו בצורה יותר אפקטיבית. לא תמיד נעים, אבל אנחנו צריכים להסתכל על האפקטיביות. אז שמואל ממודיעין עולה איתנו עוד מדרגה ואומר אוקיי, אבל לא רק שלא נחמדים, אלא שיש סוגיה או חסם מאוד מרכזי, זה מה שקוראים האגו והלוגו, או סוגיית הקרדיט. אתה יודע, אנחנו ביחד פה והצגת ביחד, אבל אז של מי הפרויקט הזה בעצם? מי מקבל את הקרדיט עליו? מי, אתה יודע, מי זוכה בתהילת ה... מנהלים שלו או משהו כזה, כאשר זה בעצם ביחד. הדבר הזה הוא מדהים כמה הוא פשוט. ברגע שאני משתף את האחרים בתהילה,
אני משיג מהם המון. אוקיי? אם זה רלוונטי עבורם, יש מצבים מאוד נדירים שלא יהיה לך רלוונטי שהלוגו שלך יהיה שם. אבל מה אכפת לי, מה המחיר שאני משלם? אני רק מרוויח, אוקיי? אני רק מרוויח מ... אני לא יכול להרוא או לחסום את האגו שלי, אוקיי? הוא קיים שם. אבל אני יכול להיות עם, גם עם יותר שליטה, עם סובלימציה, ובוודאי ובוודאי גם לראות את מה שחשוב לך, ולתת לך את המקום המלא. אחד הדברים המדהימים שאנחנו רואים בפרויקטים, בכל המגזרים, בכל התחומים, זה שכשמישהו חתום על ההצלחה, אז הוא שותף מלא. אחרת, הוא לא יהיה שותף מלא. אוקיי? ופה אני צריך לעשות עבודה עם האגו. עכשיו, אני לא אומר את זה לאדם מהרחוב, תנהל את האגו שלך כל היום, או תנהל את האינטראקציות בצורה מדויקת ומקצועית. אני כן אומר את זה לאדם שהוא או בתפקיד ניהולי, זה חלק מהאחריות הניהולית, או בתפקיד של מתכלל. אוקיי? אם אני עכשיו מנהל תוכנית יישובית של התוכנית הלאומית לילדים ונוער בסיכון, ויש לי יעדים, ואני רוצה ביישוב שלי, או שאני אחראי עליו, להוביל את התוכנית הזו, לא לנהל את האינטראקציות, את הרשתות, את שיתוף הפעולה באופן מאוד מובנה, מאוד מודע, מאוד מקצועי, ולפעול רק מאגו, לתת לאחרים לפגוע בתהליכים במקום של אגו, זה עוול לתפקיד. חבל, מלכתחילה אין לי מה להיכנס לשם. טוב, זה בעצם מוביל אותנו, נראה לי שאייל מירושלים, שלא כתב לנו אם יורד גשם, אם יורד כבר שלג שם, בעצם מבקש שתתאר בצורה הרבה יותר מפורטת ואולי סדורה את אבני הדרך בתהליך הזה של בניית שותפות, כמובן שלוקחים את כל המכשולים הצפויים, ונראה לי שזה מעביר אותנו לחלק הבא של ההרצאה. אוקיי, אז מכאן אנחנו עוברים באמת לחלק האחר, אחרי ששאלנו למה, וברור לנו שזה נדרש, שזה הכרחי וקריטי בהרבה מאוד מעגלי חיים, אז השאלה המרכזית היא באמת איך, וזה מה שאייל שואל. קצרה היריעה מלתאר באופן מדויק את כל השלבים, אבני הדרך והכלים, אבל אני רוצה בקורס, כן, יש היום באמת התפתחות של גם הכשרה וגם תובנות הרבה יותר משמעותית, ואפילו תפקיד שאנחנו נתאר אותו בהמשך. אני רוצה אבל להתחיל מתפיסה, ממיינדסט, שבעצם בא ואומר, אם אני רוצה לקחת את הסיפור הזה ברצינות, אז חייב להיות בתפיסה שמדברת פה, זה באנגלית מדברת על structured ו-disciplined collaboration. שיתוף פעולה, שילוביות, שותפות, באופן שהוא מובנה, והוא עם דיסציפלינה מאוד מאוד ברורה. אפילו אפשר לקחת את זה למקום של עם משמעת, לא משהו שהוא אקראי. בהמון המון מקומות אני שומע אנשים, בכירים גם, אומרים, השיתוף פעולה מצליח או לא מצליח, זה נורא תלוי בחיבור עם האחר. ישבתי באחד הכנסים של מניעת אלימות שהיו בעבר באילת, שהרציתי שם, וישבתי אחרי ההרצאה שלי בפאנל של בכירי משרד הרווחה ובכירי משטרת ישראל, שניתחו מבצעים משותפים שונים. והמסקנה הייתה שם משותפת לכולם, הם אמרו, כשהבן אישי עובד טוב בינינו, המבצע מצליח. כשהבן אישי לא עובד או לא קיים, המבצע לא מצליח. נורא פשוט. והשתלבה שם המסקנת מחקר של פרופסור ינאי מהאוניברסיטה העברית בירושלים, שאמרה שאם היה יותר שיתוף פעולה בין הרווחה למשטרה במדינת ישראל, פחות ילדים היו מתים כל שנה במדינה. עכשיו, אני אומר כאזרח, ריבונו של עולם, אני תלוי כאזרח או הילד שלי בין אישי, אם עובד טוב או לא עובד טוב, בין הרווחה לבין המשטרה, זה הזוי. אותו דבר אם אנחנו מנתחים ומסתכלים על מלחמת לבנון השנייה, לא כל כך מזמן, בין פיקוד צפון והאוגדות ובין המטה הכללי, הבין אישי לא עבד שם טוב, שילמנו שם בדם, פשוט שילמנו שם בדם על העניין הזה. לכן המשמעות שאנחנו יכולים להתנהל בשיתופי פעולה רק באופן אקראי וספורדי, ואם זה מתחבר טוב בבין אישי אז זה יהיה, ואם לא, המשמעות כאן היא מסוכנת מאוד בכל תחומי החיים. לא רק בביטחון, גם בתחומים שהג'וינט והשאלים מובילים, אי אפשר להתבסס רק על הבן אישי. התפיסה שבאה ומדברת על משהו שהוא מובנה, משהו שהוא סיסטמטי, זו תפיסה חדשה בעולם. תפיסה שלשמחתי גם השאלים והג'וינט בהובלה שלה, גם באוניברסיטת תל אביב יש הבנה והובלה שזה על ידי להב של מנהל עסקים, ואנחנו בעצם מתחילים לחלחל את התפיסה הזאת במערכות ובארגונים שונים. הבסיס של התפיסה, ופה אני אציג את המבנה המרכזי שאנחנו בנינו בגבים, יש לזה גם מאמרים באתר, זה באמת גם מה שנלמד בקורס המרכזי,
אני הופתעתי שלא מצאתי בעולם מודלים מובנים וסדורים לקולבוריישן. חיפשנו, הפכנו את הקרקע. יש מאמרים, קצת ספרות, אין הרבה. הדברים עדיין מתייחסים יותר להיבט של שיתופי פעולה ולא להיבט העמוק יותר של קולבוריישן. ואז ישבנו ובנינו את המודל הבא. ואתם רואים אותו מולכם, בעצם תדמיינו פירמידה שמורכבת מארבע פאות. ארבעת הפאות האלה לארבעת הפרמטרים שהם למעשה אבות המזון של כל קולבוריישן, כל שיתוף פעולה או שותפות. שוב אני אומר, בעברית אין לנו את המילה המתאימה, נדבר אחר כך על CCO או Chief Collaboration Officer, אותו תפקיד, אותו קורס, חיפשנו את המונח בעברית, איך אנחנו קוראים לו, והכי קרוב זה היה סמנכ"ל משת"פ או מומחה משת"פ בארגון, זה נשמע רע. אין לנו באמת בעברית את המונח המתאים, כנראה לא סתם. הפירמידה הזו בעצם אומרת שאני יכול להגדיר עם הפרטנר שלי את רמת שיתוף הפעולה שאני רוצה להגיע, רמת הקולבוריישן שאנחנו מכוונים. זה יכול להיות ברמה נמוכה, ברמה בינונית או ברמה גבוהה, אבל אנחנו מאוד מאוד בהירים לגבי מה אנחנו מנסים לייצר, מה השאיפה שלנו, כאשר מה שמאוד ברור שלא ניתן ליצור מצב שתהיינה שלוש פאות או שלושה קירות חזקים ואיתנים ופאה אחת או קיר אחד בפירמידה שהם חלשים יותר. הפירמידה לא תחזיק, היא תתמוטט. ואני אתאר רגע את הפרמטרים המרכזיים, ננסה קצת להסביר אותם. זה הבסיס לשאלה גם של אייל וגם לתפיסה החדשה הזאת שמתפתחת, ששיתוף פעולה יכול להתבצע באופן שהוא מובנה. אנחנו כן חייבים לשמור על פשטות. הסימפליסיטי בעולם של קומפלקסיטי, סליחו לי על הביטויים, הוא קריטי. אחרת אף אחד לא, זה לא ידבר אליו ולא ילכו עם זה הלאה. הפרמטרים זה ערך, מבנה, אינטראקציה ומחויבות, ואני אתאר בקצרה כל אחד מהם. מה זה ערך? ערך זה בעצם השאלה למה אני כאן, מה אני רוצה להשיג בזה, וזה what and why, אוקיי? איזה ערך זה יביא לי? אנחנו רוצים לזכור דבר נורא, נורא חשוב, ופה אסור להתבלבל. גם מהעולם שאנחנו באים ממנו. Collaboration זה אמצעי, זה לא מטרה. לא להתבלבל בעניין הזה, אוקיי? אין שום סיבה שאני אכנס לקולבוריישן אם זה לא מביא לי ערך. ערך יכול להיות בהגדלת הכנסות לגוף עסקי, ערך יכול להיות בצמצום הוצאות לגוף ממשלתי, ערך יכול להיות במימוש יעדים לגוף חברתי, אוקיי? אם החיבור עם הגורם האחר לא מביא לי ערך, חבל, מה שנקרא חבל על הזמן. לא רוצה להיכנס למקום הזה. ונורא חשוב לדעת לבחון את הדברים לפני הכניסה לתוך לתוך שיתוף הפעולה או השותפות. אני רואה לא מעט גורמים ואנשים שנכנסים בחדווה וביצירה, לא ערים למחירים השונים, ובסופו של דבר השותפות הזאת לא מובילה לשום מקום, חוץ מעוד השקעה ועוד משאבים שהתבזבזו שם. בפרמטר של ערך, אחד הדברים הקריטיים ביותר למיפוי, ופה אני טיפה נוגע גם בשלבים, כי הוא אולי הדבר הראשון שאני חייב לבדוק לפני הכניסה לחיבור עם הגורם האחר, זה השאלה מה האינטרסים שלי. מה האינטרסים שלי ברמה הארגונית, מה הצרכים שלי ברמה האישית. אין לי ספק שמפגש ביני כמוביל של הגבים ובינך בהובלה של השלים או עם רמי, השאלה היא לא רק אינטרסים של המערכת אלא גם צרכים ברמה האישית, ואנחנו חייבים לזהות את זה ולדעת גם לעבוד עם הדברים האלה. מי שאנחנו רוצים לרתום אותו ואנחנו לא מצליחים לזהות איזה צרכים אישיים מפעילים אותו שם בחיבור הזה, אנחנו נהיה מאוד חלשים בהנאה שלו וברתימה שלו לתהליכים. אני צריך לבחון בערך האם זה נוגע בחזון שלי, האם זה נוגע בליבה של העשייה שלי. אם זה בצד, אז לעד השיתוף הפעולה הזה יישאר כאירוע צדדי לחלוטין, ואני צריך לדעת את זה וגם להיות ישיר מול הגורם האחר. זה הפרמטר הראשון. הפרמטר השני הוא בעצם השאלה, ברמה הפורמלית מה קורה? מה המבנה? האם אנחנו בונים מבנה ארגוני מתאים? האם אני לשיתוף הפעולה הזה בונה מערכת תקשורת שהיא רלוונטית, מערכת IT, מערכת העברת מידע, האם יש אנשים במערכת שלי שעסוקים ואנחנו נותנים שם באמת משאבים לעניין הזה. כל ההיבטים הפורמליים של המבנה הארגוני, שיכול להיות גם הרסני לשיתוף פעולה, המבנה הארגוני שמייצר עודף בירוקרטיה, הוא יפגע בשיתוף הפעולה, לא יקדם את שיתוף הפעולה. אני חייב לבחון את הדברים האלה ולעשות את ההתאמה, לראות איך אנחנו מייצרים את התקשורת הפורמלית בינינו, איך נראות ישיבות וכך הלאה. מול הפורמלי עומד כמובן הבלתי פורמלי, שזה האינטראקציה. וגם מהשאלות וגם מחלק גדול ממה שאמרנו קודם לכן, האינטראקציה
היא גורם מאוד מאוד משמעותי. אוקיי? לפעמים על זה קם ונופל העניין, אבל אנחנו רואים את זה כאן כפרמטר אחד מתוך ארבעה פרמטרים, לא כפרמטר בלעדי, נוטים לתת לו את הבלעדיות, אני אומר לא, הוא רק חלק מהתמונה. כאשר באינטראקציה אני שואל, האם יש כאן נשמה לקולבריישן, האם יש כאן תחושה אמיתית של של שותפות, אוקיי? האם יש את הווייב, יש את האם הבטן מחוברת, האם אנחנו מסוגלים באמת להתמודד עם קונפליקטים שעולים, האם אנחנו, איך נראה השיח בינינו, כאשר יש איזשהו קושי, איזשהו צורך שלי, האם אני יודע להביא אותו מול האחר, האם יש אמון, בסדר? כל ההיבטים של האינטראקציה הם מאוד משמעותיים והם מהווים את הפרמטר השלישי. הפרמטר הרביעי זה בעצם השאלה, אנחנו, זה מחויבות או קומיטמנט, האם אני באמת עושה את מה שאני אומר ואומר את מה שאני עושה? האם אני מממש את הדברים? אחת הסכנות הכי גדולות זה שיש הצרה של סינרגיה, של קולבריישן, של שיתוף פעולה, של שותפות, ובפועל לא קורה שום דבר. זה מסוכן כי אנשים מאבדים את האמון. מאבדים את האמון במערכת, מאבדים את האמון במציר, מאבדים את האמון בשיתוף הפעולה. אנחנו הגענו לתהליך מרתק בבקעת בית הכרם, של בנייה של שותפות אזורית בין כרמיאל לבין ארבעת הרשויות האזוריות הערביות שנמצאות סביב כרמיאל. זה התחיל ממקום מורכב ובעייתי, אבל אחת האמירות של ראשי היישובים שאיתם ישבנו בשלב הראשון הייתה, שמענו כאן לאורך עשרות שנים הצהרות על רצון ושיתוף פעולה ומערכות יחסים ושכנות וכך הלאה, לא קרה עם זה כלום. הם הגיעו מראש עם חוסר אמון. ולכן הדבר המשמעותי ביותר מהיום הראשון בתהליך העבודה שנמשך שם כבר פחות או יותר שנה, זה להגיע לפעולות בשטח. אוקיי? לקבוצות כדורגל מעורבות של הילדים, תהליך שקורה עכשיו, לשילוב היישובים בסביבה בפסטיבל המחולות, להקמת פארק תעשייתי משותף, לדברים שהם בעצם מתממשים בפועל, לא נשארים רק ברמת ההצהרה. ואז במחויבות אני שאל, האם באמת תהליכי עבודה משותפים, האם יש שקיפות בעברת המידע, האם אנשים באמת משקיעים את המשאבים, האם הארגונים משקיעים את המשאבים שם, איך אנחנו מתמודדים עם ניגודי עניינים, האם אני walk the talk, האם אני באמת ממש את הדברים? וזה החלק, אני חוזר שנייה לשאלה של אייל, אם אנחנו מנסים לדבר גם על השלבים, אני לא נכנס כאן כל כך לשלבים, אז לצורך העניין, אם הפרמטר של ערך יהיה אחד הדברים המרכזיים, שאיתו אני אתחיל, בכדי לזהות בכלל למה לי ולמה לאחר ולמה אנחנו כאן, ומה הפוטנציאל, מה ניתן לממש מזה, הפרמטר של מחויבות יהיה הפרמטר האחרון, בדרך, במובן הזה של, בסדר, מה אנחנו, מה החלטות עכשיו, מה האקשן אייטמס ומה אנחנו עושים מחר בבוקר ביחד, באופן שהוא אמיתי, מוחשי ומממש את הדברים ולא משאיר אותם רק על הנייר או רק ברמה של הצהרות. זה המבנה כולו, הוא רלוונטי, הוא נקרא ECA model, כי זה Effective Collaboration Analysis Model. מה שאני שואל כל הזמן זה האם הסיפור אפקטיבי, לא אם הוא נחמד ולא אם הוא נותן איזושהי תחושה אילאית או ארטילאית, אלא האם הוא אפקטיבי והאם הוא מממש עבורי ועבור האחר ועבור המערכות השונות את הערך. אנליסיס, בגלל שהיום אנחנו יודעים לקחת את המודל הזה ולייצר אנליזה מאוד מדויקת לגבי תמונת המצב. אדם יכול להיכנס לתוך מתכלל או מנהל תוכנית יישובית, יכול להיכנס לתוך רשות מקומית, ובעזרת שאלון לבחון את, גם את הרשתות השונות ברמה הלא פורמלית, אבל יותר מזה גם לבחון את רמת השיתוף הפעולה בין הגורמים השונים על כל אחד מארבעת הפרמטרים האלו, ולעשות חיתוך מצב כזה אחת לתקופה, על מנת שנראה אם אנחנו מתקדמים, לא מתקדמים, ונקבל תמונה מאוד מדויקת, שתעזור לנו גם למקד את המקומות שעליהם צריך לעבוד, לא בהכרח בכל תהליך צריך לעבוד על ארבעת הפרמטרים. אז אנחנו יכולים לראות כאן מודל שגם עוזר לזיהוי תמונת מצב, גם עוזר להתערבות, גם עוזר להבניה של שותפות או שיתוף פעולה מ-day one, או התערבות כבר בשלב מתקדם יותר שאנחנו נמצאים בו. אנחנו עם עוד שאלות, אוקיי. אוקיי, תראה, בעצם אמיל מחדרה לגמרי מסכים איתך. הוא אומר שכולם מסכימים על העיקרון, אבל איך משכנעים באמת להשקיע משאבים במישהו שיודע לעשות דבר כזה? זה שכול... אוקיי, בוא נפריד רגע. כולם מסכימים על העיקרון שזה נדרש? השאלה אם כולם מסכימים על העיקרון שזה דורש הבנייה וסדר וסיסטמה ותהליך ומכאן גם השקעה של משאבים. עכשיו, אני חושב שעל העקרון השני עדיין לא כולם מסכימים. זה משהו שלאט לאט מחלחל. אני מאמין
שבשנים הקרובות זה יהפוך להיות משהו בליבה של הרבה מאוד ארגונים, מערכות ותהליכים, הוא לא יהיה כטרנד חולף, אלא כמו ששנים אחורה בארגונים לא הבינו את המשמעות של המשאב האנושי, והיום זה משהו בליבה, או עבודה קהילתית, או היבטים מגדרים וכך הלאה. היום אנחנו כבר מתייחסים לזה כמשהו שהוא מובן מאליו בהרבה מאוד תהליכים ומערכות. גם ההיבט של קולבריישן, ההתייחסות תשתנה, ויבינו שזה משהו שהוא לא יכול לבוא תוך כדי, ואז השקיעו גם יותר משאבים. ואנחנו מתחילים לראות ארגונים שמשקיעים משאבים, אני רואה את זה מאוד מאוד חזק ויפה בלא מעט מערכות עסקיות, מערכות ביטחוניות, וגם מתחלה של מערכות חברתיות. עכשיו, לשאלה הספציפית, לגבי האם, איך אני יכול לשכנע מישהו, אני לא יכול לשכנע אף אחד. שימו לב, השור של לשכנע זה כף נון עין, זה בעצם להכניע. אני לא יכול להכניע ולא יכול לשכנע. הדרך היחידה שלי לרתום מישהו לתובנה ולעשייה זה לבחון את האינטרסים ואת הצרכים שלו. אם השותפות או שיתוף הפעולה נותן מענה באיזשהו אופן לצרכים ולאינטרסים שלו, או שהוא מייצג אותם, אז אני יכול לרתום אותו למקום הזה ואולי גם להשקעת משאבים. אם אני אוכל להראות לו שהשקעת המשאבים תייצר ערך ותייצר את התוצר שאנחנו רוצים באופן יותר אפקטיבי, יכול להיות שהוא ישקיע משאבים. כי לעתים מאוד קרובות אנחנו אחר כך נדרשים להשקעת משאבים הרבה יותר גדולה, כשהעסק בעצם נבלם, מתארך ולא מממש את היעדים שהגדרנו. אוקיי? אז אני הייתי פונה וממפה ומכין את עצמי לקראת כל אירוע או מפגש כזה שאני רוצה לרתום מישהו אחר, להסתכל על זה בראייה תהליכית, זה לא קורה ביום אחד, לבחון, אם אנחנו מדברים על אזור או רשות מקומית, לבחון גם מי השותפים האפשריים, איך בצורה הטובה ביותר אני מגיע לאותו גורם שאני רוצה שיסייע גם במשאבים, ולבחון וללמוד גם תוך כדי התהליך מה האינטרסים והצרכים שלו, מהמקום הזה גם לרתום אותו. אבל זה לא קל וזה לא ביום אחד, זה ברור. יש לנו זמן לעוד שאלה אחת, אני רוצה שנדבר קצת על התפקיד הזה, תפקיד של המתכלל, ונבין קצת יותר בעצם מי זה האיש הזה, איזה הכשרה הוא צריך, איך מקדמים באופן הרבה יותר ממוסד את התפקיד הזה שאנחנו רואים הולך וצץ. כן. יותר ויותר. החזון הוא של התפקיד שיהפוך להיות מאוד מרכזי בהרבה מאוד מערכות. הנחת המוצא שלי זה שתוך כחמש שנים כל משרד ממשלתי, כל הזרוע הצבאית, כל רשות מקומית, כל גוף גדול משמעותי כמו הג'וינט ואחרים יהיה אדם שהוא ידווח למנכ״ל, אדם מאוד מאוד בכיר, משמעותי, מנוסה, שיהיה תחת ההגדרה שהשם שלה היום זה מה שנקרא CCO, Chief Collaboration Officer, אולי נמצא לזה שם יותר מוצלח בהמשך, אבל זה גם מהעולם העסקי, איזושהי נגזרת שהיא יכולה לעשות טוב לתפקיד, כמו שיש CEO, CFO ואחרים. אני חושב ש... אני אשים רגע בצד את העולם העסקי והארגוני, אני חושב שבשדה החברתי, יותר מכל מקום אחר בעולם, קורה כאן תהליך, וזה ביוזמה מאוד מבורכת של השלים והג'וינט בהקשר הזה, של משהו שהוא חדשני, משהו שהוא עם הבנה מאוד מעמיקה של 10 צעדים קדימה, וגם מתוך הבנה מאוד עמוקה של השטח, שאנחנו, שאנחנו באים עם חלק מהתשובות המקצועיות, אין לנו אותה. פה יש חיבור מרתק ושותפות מדהימה, היא גם מאפשרת ומבוססת על הרבה מאוד למידה הדדית. ובעצם בנינו ביחד קורס שהוא ראשון מסוגו לא רק בארץ, אלא למיטב הבנתי גם בעולם, של ה-CCO כזה בשדה החברתי, של מתכלל, של אדם שיהיה מומחה לשיתופי פעולה, והמשמעות היא שהוא צריך להיות מומחה למסע ומתן, הוא צריך להיות מומחה לניהול אינטראקציות, הוא צריך להיות מומחה לעבודה מול אנשים, שהוא לא היה שותה איתם כוס קפה בבוקר מבחירה, אבל לראות את הצרכים שלהם, להכיל אותם, לראות אותם באופן לא שיפוטי. הוא צריך להיות מומחה לניהול קונפליקטים ומשברים. הוא צריך להיות מומחה לתהליכי קונצנזוס בילדינג, מעט הסכמות שיש ריבוי של משתתפים וגורמים עם אינטרסים שונים. הוא צריך להבין היטב את המשמעות של רשתות חברתיות, רשתות לא פורמליות. אני לא מדבר דווקא על האינטרנט, אלא רשת שיש לי בתוך, בקרב מקבלי החלטות של רשות מקומית ומערכת חינוך אזורית. בעצם כל ההבנות האלו והכלים ותחומי ההתמחות האלה אנחנו ריכזנו לתוך קורס שהוא מביא הרבה מאוד גם את השטח ומביא גם את הכלים עם אפשרות לא רק לטעום אותם אלא גם להתנסות בהם ושהם ישבו בארסנל של אותו אדם בצורה טובה, ואז
אותו אדם יכול להפוך להיות מתכלל ומוביל תהליכים באופן מאוד מאוד אפקטיבי. כאן יש פריצת דרך מאוד משמעותית שאני מניח שתוך כמה שנים תהיה מובנת מאליה, וזה באמת יהיה בסיס לכל אדם שהוא בהובלה של תהליכים. זה יום אחד יהיה גם לגבי, לצורך העניין, מפקחים של מערכת החינוך ומנהלי מחלקות חינוך, וזה יהיה גם לגבי מתכללים של תוכניות יישוביות ובהרבה הרבה מאוד תחומים. כל רשות תחזיק אדם כזה. ואז אנחנו גם נייצר רשת של CCO, אוקיי? רשת של CCO שתאפשר למידה שלי מה קורה ברשות האחרת, וגם רשת של, שהיא קיימת בתוך אותה רשות, שאנשים האלה יהיו גם עם כלים וגם עם מחויבות הדדית לשחרר פלונטרים ולעבוד בשיתופי פעולה. רבותיי, פרויקטים ברמה הלאומית יקבלו תנופה אדירה קדימה, ואנחנו נראה את זה בהרבה מאוד מקומות. יש לנו שאלה ממישהו שאצלו קיץ עכשיו, חגי מאוסטרליה. אהלן. שואל אותנו אם אנחנו יודעים על שיתופי פעולה בארגוני רווחה במדינות אחרות, ואם יש מקום שאתה יודע או אתה יכול להצביע שזה יש שיתוף פעולה ברמה גבוהה, ולמה אצלהם זה עובד. עד כמה שאני יודע, בשדה החברתי והעולם של ארגוני הרווחה יש תהליכים מאוד יפים ומתקדמים בקנדה. אני מכיר דברים שהתבצעו גם בגרמניה, גם באנגליה. אני יודע על דברים מסוימים שקיימים גם באוסטרליה. אלה מקומות עם מודעות מאוד גבוהה. אלה מקומות עם כלים, אלה מקומות שלעיתים קרובות יש גם סובלימציה לאגו. מה שאצלנו במזרח התיכון, שהוא לרוב חם וכרגע קריר, אנחנו פחות מנוסים ומיומנים. עדיין גם במקומות האלו שיש בהם רמה גבוהה יחסית של שיתוף פעולה בין מגזרי ובתוך המגזרים בין הגופים השונים, גם שם אנחנו עדיין יכולים לראות עקרונות פעולה, המלצות לפעולה. עוד לא עובדים עם מודלים סדורים שמייצרים משהו שהוא מאוד מאוד structured, מאוד סיסטמטי, מאוד מובנה. לדעתי מדינת ישראל כאן בהובלה שעכשיו נוצרת על ידי, לאור תקופה נוצרת על ידי השלים, אני חושב שתייצר משהו שהוא חדש שנוכל גם לייצר לעולם. הוא מאוד ייחודי ואחר, והוא יכול לשדרג גם תהליכים שקורים במקומות אחרים. זה נכון גם לגבי רווחה, נכון גם לגבי עסקים, נכון גם לגבי ממשקים בינלאומיים בכל מיני תחומים. אז באמת ענת רוצה לשאול, ענת לא אני, ענת מהשרון, היא רוצה לשאול אם, כי אתה נתת הרבה דוגמאות על העולם העסקי, האם העובדה שיש רווח כלכלי שהוא רווח, נגיד, מאוד נראה ומאוד מוחשי, מקל על שיתוף פעולה יותר מאשר בעולם החברתי, שבוא נגיד זה יותר, שזה לא... אני לא יודע להגיד מהמחקר ענת, אני יודע להגיד אבל מניסיון שזה לא משנה, כי אנשים זה אנשים זה אנשים. ואנשים מתנהלים איך שהם מתנהלים בכל המערכות. הרווח יכול להיות רלוונטי, כמו שלמערכת מהסוג שלך יכול להיות שהמידע ואיסוף המידע בצורה חכמה ונכונה יכול להיות מאוד חשוב. למישהו אחר יכול להיות צמצום משאבים, ולמישהו אחר פיתוח של תחום חדש כמו שאנחנו עושים ביחד, שהוא בעצם מהווה אינטרס הדדי. זה בסדר גמור שיהיו תפיסות שונות. הרווח בעולם העסקי לא מייצר ערך יותר גבוה בתהליכים האלה. אנחנו רואים שם את אותם מכשולים, אותם תקלות, אותם כשלים של לא מעט מנהלים. ואני חושב ששוב, האתגר הוא לזהות בכל מקרה לגופו מה האינטרסים המשמעותיים של הגורמים השונים, של האנשים השונים, ולעבוד או למנף את זה כסולם או כבסיס לייצר את שיתופי הפעולה, או שלא. או שלא. שוב, לזכור, זה אמצעי ולא מטרה. יש מצבים שבהם, גם אני אומר לאנשים שמציעים לי, זה לא מתאים, או אין לי את האנרגיות להשקיע בזה, ולפחות לא כיום. סופר לגיטימי. חשוב גם לבחון את זה, כמובן. יש לנו כאן שאלה משרה, מחדרה, והיא אומרת שהיא מתכללת יישובית, והיא רוצה שתדבר קצת על העומס הרגשי, המחירים האישיים שיש בתפקיד הזה של האדם שנמצא, אדם שנמצא כל הזמן באמצע של שיתופי הפעולה.
אני חושב שצריך להעלות אותה לרעיון שהיא תתאר, כי את המציאות הזאת אני פחות מכיר, ואני חושב שהרבה מהשותפים לוובינר הזה מכירים הרבה הרבה יותר טוב ממני. אין לי גם ספק שרבים מכם מתכללים בפועל, הרי זאת העשייה שלכם. כמו שאנחנו אומרים את זה בהרבה מאוד מערכות, הרעיון המרכזי כאן זה לעשות את זה באופן שיותר מקצועי, יותר סדור, ועם יותר הבנה גם של הסביבה, לרתום את הסביבה בצורה יותר חכמה לעניין הזה. נדמה לי שתהליך מהסוג הזה, שלא ייקח יום יומיים, יכול להיות שיקח גם אולי אפילו מספר שנים שנטמיע את זה בתוך התרבויות הקהילתיות והארגוניות, יעזור גם בהיבט של השחיקה. אוקיי? כי אני לבד במערכה, או את לבד במערכה כמתכללת, אני לא, אני בא מכיוונים מקצועיים, אני לא זכיתי לזה. וכשיותר אנשים יבינו את המטריה, את המרחב, את התהליך, את הכלים, יהיו רתומים לתהליכים האלה, יכול להיות שגם השחיקה האישית שלך ושל אחרים קצת תצטמצם. כשאת תעבדי עם כלים יותר מובנים, יכול להיות שאת תראי שאת מייצר תהליכים יותר אפקטיביים, עם כל היכולות האישיות והניסיון. לפעמים הניסיון תוקע אותנו דווקא בתוך דפוסים שהם פחות אפקטיביים. יכול להיות שכשתהיה אפשרות לשתף אחרים שנמצאים באותו מקום, אבל אולי אפילו מדיסציפלינות שונות, ובקורס מקצועי, גם זה אני חושב יסייע במרכיב השחיקה. אין לי ספק שהתפקיד שלכם הוא תפקיד קדוש, משמעותי, קריטי. המקום שאני בא ממנו זה רק לעשות כל מה שאפשר כדי לטייב את התפקיד, את התהליכים, ולייצר בסופו של דבר תוצאות יותר משמעותיות ואפקטיביות. לנו כחברה אני חושב שזה חשוב. תודה רבה לך עמרי, היה מרתק. תודה לכם חברים ששיתפתם אותנו במחשבות שלכם והייתם איתנו כאן היום בגשם שדפק לנו על החלון כל הזמן. אני בטוחה שאנחנו ניפגש כולנו עוד פעם בסמינר הרשת הרביעי. לכולכם ישלח במייל משוב, וזה מאוד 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 חשוב לנו שתענו. אנחנו באמת פה בניסיון סביב הדבר הזה של סמינר רשת שהוא חדש גם בישראל, והמשוב שלכם המקצועי עוזר לנו כל פעם להשתפר ולהוסיף עוד דברים. אז אל תזלזלו, זה לינק קטן במחשב וזה הכל. תודה לכם ויום טוב.